שלום לכולם, לצופים ולצופות של הערוץ החדש מדינה אחת, One State, דאולה וחדה, הערוץ שבו אנחנו מדברים בערבית ובעברית ובאנגלית עם כל מיני אנשים מכל העולם על הפתרון של מדינה אחת, מדינה לכל האזרחים שכבר נמצאים פה על האדמה, מדינה שוויונית, דמוקרטית ועם חוקה. אז היום האורח שלנו, שלי ושל ווליד אבו טאיה, עמיתי וחברי היקר ומייסד הערוץ, אז האורח שלנו הוא דוקטור אבנר דינור. שלום לך אבנר, אנא הצג את עצמך. שלום, שלום לכולם, שלום ווליד, שלום מיכאל, שלום הצופים. שמי אבנר דינור, אני מרצה להגות יהודית ופילוסופיה, אני מרצה במכללת ספיר ובאוניברסיטת בר אילן, וב8 מכינות קדם צבאיות. הנושא שאני מלמד בעיקר הוא כל מיני נושאים שקשורים לזהות ולמחשבה יהודית פילוסופית שמובילה לרעיונות לגבי זהות. לפני חצי שנה פחות או יותר הוצאתי ספר שנקרא משהו להאמין בו תיאולוגיה חילונית, וריכזתי שם את הרעיונות שלי לגבי הגות יהודית, פחות רלוונטי לנושא שאתם הזמנתם אותי היום, אבל על זה נדבר היום. ואולי דבר אחרון, שאני אספר על עצמי שאני גר בשדרות. כן, אוקיי. בוקר טוב. מר דנור, אתה לאחרונה כתבת מאמר אחרי הגדר, וכתבת נכון. ביחד לחוד, אתה יכול להסביר את הניואנסים של המאמר? את הרעיונות של המאמר? כן, כן, והמאמר מנסה לאתגר את הנחות היסוד הבסיסיות ביותר של החברה הישראלית לגבי המונח הפרדה. אני חושב שבאמירה מאוד רחבה, מה שקורה בין הימין והשמאל בישראל זה שיש צד אחד שרוצה הפרדה וצד אחד שלא רוצה הפרדה. באופן מוזר מאוד, בכל מדינות העולם כשמדברים על ימין, הכוונה היא לאמירה של אנחנו לעצמנו והם אחרים מאיתנו, ודווקא בישראל זה קורה בדיוק הפוך. מי שמדבר על הם שם ואנחנו כאן זה השמאל, ומי שמדבר על מדינה אחת למרבה השערוריה, בשביל הערוץ שלכם, למרבה השערוריה, הימין הוא זה שמקדם את הרעיון של מדינה אחת, רק שהמדינה אחת שהוא מתכוון אליה היא מדינה איומה ונוראה, שאין קשר, אין בינה לבין דמוקרטיה, אין שום קשר. ואני חושב שמה שקרה בשביעי לאוקטובר הוא שהחמאס הוכיח לנו בצורה הכי מכוערת ונוראה ואיומה ואכזרית, שהאפשרות להציב גדר בין פלסטינים לבין יהודים וככה לפתור את הבעיה היא אפשרות שהיא לחלוטין לא סבירה, ותמיד יהיו חמאסניקים ובן גבירים ובכלל אנשי ימין לסוגיהם שיחרבו את האפשרות של הצבת גדרות בין שני הצדדים, ויהפכו אותה למשהו, וזה רק חלק מהבעיה, יש עוד הרבה בעיות נוספות שאני אדבר עליהן בהמשך. ולכן הטענה שלי במאמר היא שבכל הסדר עתידי אפשרי, הגדר בין עזה לבין שאר מדינת ישראל לא תהיה, בדיוק כמו שגדר ההפרדה בגדה גם כן לא תהיה, וכיוון שהיא לא תהיה אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על הבנה אחרת של המקום. עד כאן נדמה לי שאני משרת את הנרטיב של הערוץ שלכם בצורה מלאה, אבל אני חושב... לא הייתי אומר, כי אתה מדבר ברמזים, אתה הרי אינטלקטואל, שכחת שיש הרבה צופים כמוני שזה עמך, שלא למדו באוניברסיטה, כן. ואין להם בגרות כמוני, אז בוא תהיה יותר ספציפי אם אתה יכול. תגיד, אמרת דוגמה שיראו שלא יוכלו ככה, אבל למה? תן סיבות לכל מה שאמרת הרגע. אז אני אסביר. אני חושב שהיחס הציוני, יחס של התנועה הציונית, לגדר שמסומנת על מה שנקרא הקו הירוק, הוא יחס מאוד מוזר. בין פחות או יותר 1936, כלומר מאז המרד הערבי, ואולי אפילו קצת קודם,
ובהמשך, הציונים מתעקשים על הצורך בגדר. הם מתעקשים על הצורך שחייבת להיות גדר בין, פחות או יותר על הקו שהיום אנחנו מדברים עליו, של הקו הירוק. למה הם כל כך מתעקשים שצריכה להיות גדר? כי הם מבינים שבמציאות שבה יש שליש, בערך 600,000 יהודים, ושני שליש, בערך 1,200,000 ערבים, במציאות הזאת הם הולכים להיות מיעוט, שהם הולכים להפסיד. ברגע שהמנדט הבריטי מסתיים, הם הולכים להיות מיעוט נרמס. ובגלל שהם לא רוצים את הדבר הזה, הם נורא מתעקשים על הצורך בגדר. ומייצרים בעצם מובילים את העולם גם, או את המערב, לאמץ את הרעיון של תוכנית החלוקה, כדי לאפשר מה? כדי לאפשר לציונים לשלוט, כדי לאפשר לציונים להיות בשלטון. מה זאת אומרת? זאת אומרת שתוכנית החלוקה זה תוכנית של גירוש, זה תוכנית של טיהור אתני, והציונות מובילה דווקא בצד השמאלי שלה, שהיה הצד הדומיננטי, מובילה לטיהור אתני, מובילה להחלטה הזאת של החלטת החלוקה, שמשמעותה לכאורה, וכדאי לקרוא באמת מה כתוב בתוכנית החלוקה, לכאורה היא מובילה, תכף אני אגיד מה כתוב בו באמת, לכאורה היא מובילה לטיהור אתני. אתם שם, אנחנו פה. וזה אכן מה שקרה ב-1948, 700,000 בני אדם, פחות או יותר, תלוי את מי שואלים, בערך 700,000 בני אדם מגורשים מביתם. בשביל מה? בשביל להפוך מציאות של 2/3 ערבים ושליש אחד יהודים, שזה המציאות בכל שטחי המנדט, למציאות של 90% יהודים ו10% ערבים, במדינת ישראל הקטנה והצעירה של בין 1948 לבין 1967. אז לכאורה ישראל רוצה גדר. מגיע 1967, וישראל בעצמה הורסת את הגדר. הורסת, ומייצרת מציאות שהיא לאורך רוב שנותיה של המדינה, יותר מ-55 שנה מתוך 78 שנה, מציאות שהיא מציאות של one state. זה one state שהוא apartheid state, אבל הוא עדיין מדינה אחת, הוא מדינה אחת שבה יש שליטים ויש נשלטים. זה מדינה אחת שבה יש רוב ערבי קטן. אגב, עד תחילת שנות ה-2000, עד העשור הראשון של שנות ה-2000, יש עדיין רוב יהודי בין הים לבין הירדן. מתחילת שנות ה-2000, לפי רוב הסקרים והבחינות, יש רוב ערבי. עדיין זה רוב ערבי קטן מאוד, כלומר 55%, אולי 50%, ואולי אפילו פחות מזה, שהם ערבים, ו45%, אולי קצת יותר מזה, שהם יהודים. כלומר, יש פה שתי אוכלוסיות בערך שוות בגודלן, שוב עם רוב ערבי קטן, שבהן 85 או 90% מהשליטה, בטח על האדמה, שליטה על האדמה, ניתנת לקבוצה אחת ונשללת לחלוטין מהקבוצה השנייה. עכשיו, אם בזה היה נגמר הסיפור, אז כנראה שדי מהר המציאות של מדינה אחת הייתה באמת גוברת והייתה מנצחת, אבל ישראל ממשיכה לשחק. האידיאולוגיה הציונית בשנות ה-2000 עושה עבודות קשות מאוד, 3 פרויקטים עצומים, 1, גדר ההפרדה, 2, תוכנית ההתנתקות, 3, המכשול התת-קרקעי בעזה, 3 פרויקטים גדולים מאוד שמצריכים המון כסף והמון משאבים והמון שינויים חברתיים וכו'. שמה המטרה שלהם? הפרדה. זאת אומרת, שוב פעם, ניסיון לבוא ולהגיד, אם לא יהיה הפרדה בין יהודים וערבים, הדבר הזה לא יכול לעבוד. ומגיעה שנת 2023-2024, ומה צה"ל עושה? עסוק בשבירת הגדר, חיסול הגדר. חמאס מצד אחד שובר את הגדר, צה"ל מצד שני מחסל את הגדר. כלומר, מה קורה כאן? מציבים גדר, שוברים גדר, מציבים גדר, שוברים גדר. האם אפשר להאמין שהתנועה הציונית באיזשהו שלב בעתיד הולכת לומר חד משמעי, אנחנו רק בעד גדר, כמו שהשמאל הציוני רוצה ומצפה? אני מאוד בספק.
אני מאוד בספק ואני מאוד סקפטי לגבי אני לא חושב שצריך להאמין לשמאל הציוני שטוען שהוא באמת בעד הפרדה בין יהודים וערבים, ואני באופן, כיוון שאני לא שייך לשמאל הזה, אני לא חושב שנכון לעשות את ההפרדה הזאת, ואני לא חושב שההפרדה הזאת, א', אני לא חושב שהיא אפשרית, וב', אני לא חושב שהיא רצויה או נכונה. אז מה כן נכון לדעתך? מה צריך לעשות? אני כן חושב שתוכנית החלוקה של 1947 הייתה תוכנית מאוד חכמה. כלומר, אני מבין למה הערבים לא קיבלו אותה ב-1947, ואני חושב שהם לא היו צריכים לקבל אותה, ואני חושב שגם היהודים לא היו צריכים לקבל אותה, ואני גם חושב שהם באמת, אם מסתכלים לפרטים ולעומק, בניגוד לתעמולה הציונית, אני חושב שהציונים לא קיבלו אותה, הם לא פעלו לאור תוכנית החלוקה, אבל אני כן חושב שהיה בתוכנית החלוקה משהו מאוד חזק ומאוד נכון. התוכנית החלוקה, הכותרת של תוכנית החלוקה זה Partition Plan with Economic Union, לא מדובר על תוכנית חלוקה, אלא תוכנית חלוקה עם איחוד כלכלי. כלומר, הנחת היסוד של תוכנית החלוקה זה שבין הים לבין הירדן יש שני קולקטיבים שלא הולכים להיות קולקטיב אחד. אי אפשר להכחיש את זה שפלסטינים ויהודים הם קולקטיבים שונים. יש להם תפיסות שונות, יש להם דתות שונות, תרבות שונה. הסיכוי שמחר בבוקר יהיה אחוז גבוה מאוד של נישואי תערובת בין יהודים לבין ערבים, הוא סיכוי מאוד מאוד נמוך. אולי עוד 200 שנה כן, היום לא. ולכן, בין הים לבין הירדן יש זכות להגדרה לאומית ליהודים, ויש זכות להגדרה לאומית לפלסטינים. אם לא תהיה זכות להגדרה לאומית לפלסטינים, לא תהיה זכות להגדרה לאומית ליהודים, ולהפך. לכן, ווליד, אני רואה שאתה רוצה לעצור אותי, תן לי רק עוד, אני מנסה לשים נקודה. אם לא תהיה הפרדה כזו, אם לא תהיה הגדרה לאומית לשני הלאומים, האפשרות לחיים משותפים כאן לדעתי היא כמעט חסרת אפשרות. ולכן הטענה שלי שעומדת בבסיס גם המאמר שכתבתי וגם הרעיונות שהצגתי בדקות האחרונות, זה אפשר לתת לכותרת של לחוד וגם ביחד. לחוד וגם ביחד. זאת אומרת שצריך להכיר בצורך בנפרדות וצריך להכיר בצורך באחידות וביחד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שגם מי שתומך בפתרון של מדינה אחת, כמוכם, כמו הערוץ הזה שבתוכו אני מתראיין, שוב, עד כמה שאני מכיר אתכם, גם מי שתומך בפתרון של מדינה אחת, וגם מי שתומך בפתרון של שתי מדינות, השמאל הציוני, וגם מי שמדבר על כל מיני פתרונות שהם באמצע, פתרונות קונפדרטיביים, או פתרונות פדרטיביים, שאני נמצא איפשהו באזור הזה, גם מי שתומך במדינה אחת, וגם מי שמדבר על קונפדרציה, וגם מי שמדבר על שתי מדינות, צריך להכיר בזה, שלגמרי ביחד זאת לא אופציה. זאת אומרת, שגם אם תהיה כאן מדינה אחת, זאת תהיה מדינה שיש בה הבדלים תרבותיים, וצריך לתת אוטונומיה תרבותית, פריחה תרבותית, לקדם תרבות ערבית פלסטינית, לקדם תרבות יהודית עברית, לקדם לעמוד על כך שהדת היהודית היא דת אתנית, היא דת תרבותית, היא דת לאומית, היא לא דת כמו הנצרות או כמו האסלאם. לתת לזה נוכחות, לתת לזה משמעות, אני אולי אדבר על זה בהרחבה בעוד כמה דקות, כי פה בהקשר הזה לווליד ולי יש ויכוח מאוד מאוד גדול, כפי שהתברר בשיחות קודמות. אז רגע, בוא תדבר על זה אם אתה יכול. רגע, אולי ווליד קודם כל איש, כן? כי זה מעניין מה שאתה אומר עכשיו. עוד שנייה, אבל אני רוצה רגע להציג את הצד השני. כן. ומצד שני, גם לחוד לגמרי הוא לא אופציה. כלומר,
כל הניסיונות שהיו עד היום להציב גדר בין יהודים וערבים במרחב המנדטורי, המרחב שבין הים לבין הירדן, כל הניסיונות האלה כשלו. אני חושב שהם ניסיונות שאין להם שום סיכוי, ואני חושב שהם ניסיונות שהם רעים, כלומר מזיקים, כלומר לא מוסריים. וזה לא רק שזה לא אפשרי, אלא שזה גם לא רצוי מבחינה מוסרית. ולכן הטענה שלי היא שצריך לקדם פתרונות של לחוד וגם ביחד. מצד אחד, הפרדה מוחלטת לא תהיה, מצד שני, peace and love togetherness גם כן לא הולך להיות כאן. אני לא מדבר על איזו אשליה של peace and love, זאת לא המשימה, ולכן אנחנו צריכים לקדם פתרונות שמכירים בזה, שגם אם יהיה partition plan, יהיה economic union, כלומר יהיה שילוב בין שני המקומות האלה, מה שנקרא מרחב השקל, המקומות שבהם השקל הוא המטבע, זה נכון בעזה, זה נכון בגדה, זה נכון בתוככי הקו הירוק, אולי ביום מן הימים זה יהיה נכון גם בירדן, אולי ביום מן הימים זה יהיה נכון גם בלבנון, כרגע לא, במרחב השקל הפרדה לא תהיה, ואיחוד מלא גם לא יהיה, זה המסר העיקרי. אוקיי, רגע, אז יאל וליד, מה רצית לשאול? כן, רציתי לשאול, אנחנו כבר נמצאים במדינה אחת, ואנחנו כבר מסוכסכים כבר 120 שנה. אני חושב מספיק לבלאטשט, לרצח, וצריך למצוא פתרון. והמדינה האחת היא הפתרון, לתת זכויות קולקטיביות, זכויות אינדיבידואליות לכל אזרח, וזכויות קולקטיביות. אז גם לתת חופש, לכל דת לתת להם חופש. למה זה הצליח בבלגיה, למה זה הצליח בקנדה, אבל למה לא הצליח? כי אנחנו מדינה אחת וצריך לפרק את הציונות. הציונות אומרת עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, רק בכוח הערבים, וזה לא נכון. אנחנו מבקשים את הציונות של אחד העם ושל מרטין בובר, לא הציונות של ז'בוטינסקי של גדר ההפרדה, נכון או לא? אנחנו כבר במדינה אחת ויש מערכת נפרד, יש אפרטהייד לשני הצדדים, גם אצלנו, אצל הערבים בישראל, גם בגדה, גם ברצח עם. מספיק את הרצח העם הזה. מה אתה אומר? כמעט עם כל מילה שאתה אומר אני מסכים, לא, האמת עם כל מילה שאתה אמרת כרגע, מכל מילה שאמרת כרגע אני מסכים. אני חושב שהמדיניות האפרטהייד שמקודמת על ידי הישות הקולוניאלית הציונית היא מדיניות שחייבת להיפסק וחייבת להיגמר. זה לא אומר שהפרויקט הקולוניאלי היהודי או הציוני יסתיים על ידי זה שכל הציונים וכל היהודים יגורשו מכאן. לא, בדיוק כמו שכל פתרון שמעלה גורם יהודי כלשהו, שבנוי על השמדה, כמו שמתרחשת כרגע 3 קילומטר מכאן, השמדת עם, כל פתרון כזה, או כל פתרון שמניח שהדרך היחידה לשלוט על המרחב הזה, זה לדכא את האחר עד תום ולגרום לו לעזוב. כל פתרון כזה הוא קודם כל בלתי מוסרי ונורא והיום, ושנית הוא פשוט לא ישים, פשוט אין לזה, זה לא sustainable, זה לא משהו שאפשר להחזיק אותו לאורך זמן, זה לא יחזיק לאורך זמן. ולכן אני חושב שהפלסטינים שמדברים על הקולוניאליזם הציוני, ומה שיש להם בראש, זה הסיפור האלג'יראי, סיפור שבו הקולוניאליסט גורש מהמקום והוקם משהו חדש. אגב, הם אפילו באלג'יריה וגם בדרום אפריקה ביקשו, כששאלו את מנדלה, אנחנו צריכים להוציא את הלבנים, אמר להם לא, בשום אופן. גם באלג'יריה הודיעו לצרפתים שהם יכולים להישאר. אז לא רוצים. עכשיו, לא, באמת, אפילו ג'ורג' חבש, המנהיג של החזית העממית אז, אמר שהוא מרמלה, מלוד, יש לו בית שם, אמר, כשאני אחזור, אם בבית הזה מתגורר יהודי, אני מוכן לבנות בית מעל הבית. אני, וליד אבותיי, אני מנצרת במקור, הסבא שלי מגדל העמק, בין נצרת לחיפה, הוא גורש מהאדמות שלו,
אני יודע שבמגדל העמק בנו, אני מוכן לחזור, הסבא שלי מוכן לחזור, לקחת אדמה על יד. אנחנו לא רוצים לגרש את היהודים. למה לא רוצים? היהודים כבר נמצאים. זה לא דמוקרטי לגרש מישהו אחר. הם חיים דורות. תסתכל עם מיכאל הוא חי כמה שנים בארץ. אתה גם, אנחנו לא רוצים לקרוא, אנחנו רוצים לחיות ביחד. אנחנו לא רוצים, אפילו אדוארד סעיד, מה אמר אדוארד סעיד? אמר סעיד, הגורל מהשמיים קבע שאנחנו חייבים לחיות ביחד. למה לגרש? אנחנו נמצאים כאן, באמת. אדוארד סעיד לפני שנפטר, הוא היה בעד מדינה. אנחנו, אלוהים אמר, אנחנו בני צריכים לחיות ביחד. האדמה מספיק גדולה שאנחנו יכולים לחיות ביחד. ואנחנו, הנה. אני לא מאמין בגורל, ממש לא. אני מאמין שבני אדם מעצבים את גורלם. והעיצוב הנוכחי שבו הציונות, גם הציונות של הימין וגם הציונות של השמאל, מקדמת אותנו, מובילה אותנו, זה עיצוב שבו הנחות היסוד הם שכדי שאפשר יהיה לחיות כאן, יהודים צריכים לשלוט על ערבים. זה קורה בימין, שמדבר על מדינת אפרטהייד מובהקת מהים ועד הירדן, וזה קורה גם בשמאל. השמאל הציוני מניח שכדי שתהיה פה מדינה סבירה, אנחנו צריכים להיפטר מהגדה, להיפטר מעזה, ולחזור למצב של המצב האידיאלי כביכול, שהיה כאן בין 48 ל-67, למדינה יהודית ודמוקרטית. זאת אומרת, הוויכוח היום בין שמאל וימין, הוא שהימין אומר במילים ככה, ממלמל דמוקרטיה, אבל בכלל לא מתכוון לדמוקרטיה, וחושב שישראל היא מדינה דמוקרטית, והשמאל אומר, אנחנו בעד מדינה יהודית ודמוקרטית, השמאל הציוני מדבר על מדינה יהודית ודמוקרטית, אבל הוא מודה בזה שכל עוד יש כיבוש, לא יכולה להיות מדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, בזה הוא צודק. וזה השמאל הציוני שטוען את הטענה הזאת, הוא צודק מ-67 ועד 2067 ועד 2024, מדינת ישראל בהגדרה היא מדינה אנטי דמוקרטית, היא מדינה ששולטת בתחילה על לא רוב, אבל מספר מאוד מאוד גדול של ערבים, ובהווה היא מדינה שבה מיעוט שולט על רוב. איך מיעוט שולט על רוב? על ידי משטר צבאי. והמשטר הצבאי שפועל מיוני 67 ועד 2024, לא רק בגדה, אלא גם בעזה. זאת אומרת, כשאני אומר לחברים שלי כאן באזור הזה, כשאמרתי להם ב-20 השנים האחרונות, ישראל שולטת בעזה, ההתנתקות זה לא הפכה את ישראל, ישראל כל הזמן שלטה בעזה, גם אחרי ההתנתקות. אז אני אמרתי את האנשים, הם ככה אמרו, מה פתאום? רגע, עכשיו, היום, בספטמבר 24, ברור שישראל שולטת בעזה. היא לא רק שולטת בעזה, היא גם מחסלת את האנשים שהיא שולטת עליהם בחיסול המוני, איום ונורא, שהוא תגובה לחיסול המוני, איום ונורא, שהוא פחות המוני, אבל עדיין עצום בגודלו, ונורא שהחמאס ביצע. אבל אני חושב שהשמאל הציוני מטעה אותנו. השמאל הציוני מטעה כי מצד אחד הוא צודק בזה שהסיבה העיקרית והחשובה ביותר שבגללה ישראל איננה מדינה דמוקרטית, זה הכיבוש. אבל לומר שישראל שלפני 67 כן הייתה מדינה יהודית ודמוקרטית, זה נראה לי מטעה ובעייתי משתי סיבות אחרות שאני חושב שעליהן שווה לדבר בהרחבה, אם אתם תרצו. רוצים. מקודם כבר אמרת שיש דברים מעניינים שתדבר עליהם, אמרת לך תדבר כבר מקודם כי נשכח ולא דיברנו, אז כבר יש מלא דברים, אז בוא, אתה זוכר מה הדברים שרצית לדבר עליהם? אני משתדל לפחות. אז בוא, תדבר על הדברים שאמרת מקודם שאתה רוצה לדבר עליהם, זה מעניין אותי. אז הנה, זה קשור לזה. הסיבות שבגללם אני חולק על השמאל הציוני, וחושב שישראל בין 48-67 לא הייתה מדינה יהודית ולא הייתה מדינה דמוקרטית, ובוודאי שמאז היא לא, אבל גם אז לא. הסיבות הן שתיים. האחת היא שישראל היא פרויקט קולוניאלי. כלומר, אתה לא מקים דמוקרטיה על ידי
טיהור אתני, זה לא עובד ככה. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, בזום הזה שאנחנו כרגע מדברים בו, אני הולך להקים כאן מערכת דמוקרטית, אנחנו יכולים להצביע איך הדברים הולכים להתנהל, רק שיש לי דרישה אחת, אני קודם כל מוציא את ווליד מהזום. זה לא עובד ככה. וזה לא עובד ככה. אם אתה רוצה שהזום הזה יהיה זום דמוקרטי, אז אתה מקיים זום דמוקרטי עם מי שכאן, עם ווליד ומיכאל ואבנר. ולכן ברור שהנכבה הופכת את מדינת ישראל של 48 עד 67 לפרויקט מאוד מאוד לא דמוקרטי. לא שנית, אני עוד רגע, עוד בנקודה הראשונה, איך ישראל החזיקה את הפרויקט היהודי דמוקרטי הזה בין 48 ל-67? על ידי משטר צבאי. זאת אומרת, אתה קודם מגרש 2/3 או יותר, או יותר, זאת אומרת, רוב האוכלוסייה הפלסטינית מהשטח שכבשת, קודם אתה מגרש אותם, ואת האלה שנשארו אתה מחזיק תחת משטר צבאי, ואתה קורא לזה דמוקרטיה. מתי מתבטל המשטר הצבאי? בדצמבר 66. למה הוא מתבטל? כי לוי אשכול מבין שאין בו צורך, הוא מבין שהפלסטינים אזרחי ישראל מוכיחים שאפשר לחיות ביחד, שזה יכול לעבוד הדבר הזה. אז בדצמבר 66 הוא מבטל את המשטר הצבאי, בתחילת יוני 67 הוא מייצר את המשטר הצבאי הבא. כלומר, הזמן היחידי שלא היה משטר צבאי בישראל, הוא 6 חודשים מסכנים בין דצמבר ליוני. זה הזמן היחידי שישראל לא הייתה מדינה של משטר צבאי. אז זאת הסיבה הראשונה מדוע אני חושב שישראל היא לא הייתה יהודית ודמוקרטית גם אז. אני חושב שכשאתה מייצר משטר קולוניאלי, כמו למשל, תחשבו על המשטר הקולוניאלי בארצות הברית, או על המשטר הקולוניאלי בפרו, או על המשטר הקולוניאלי בברזיל, או על המשטר הקולוניאלי באמת בכל כך הרבה מקומות ברחבי העולם, אלג'יר, דרום אפריקה וכו'. האם אפשר לומר שהמשטר שנוצר כתוצאה ממשטר קולוניאלי, יכול לכנות את עצמו משטר דמוקרטי, אם הוא מגדיר בהגדרה שהילידים לא יכולים להיות שותפים בקבוצה שמנהלת את המשטר הדמוקרטי הזה? שוב, תחשבו רגע על ארצות הברית. ארצות הברית זה מדינה שבה הפרויקט הקולוניאלי היה פרויקט עם הצלחה עצומה. מה זאת אומרת הצלחה עצומה? הם חיסלו את הילידים. אין ילדים. הילידים הפכו, ברובם הגדול, חוסלו. זה היום ונורא. זה הרבה יותר נורא ממה שקרה פה. אין ספק. המשטר הקולוניאלי שם הרבה יותר גרוע מהמשטר הקולוניאלי פה. אבל יש מובן אחד שבו המשטר הקולוניאלי שלהם יותר טוב משלנו. באיזה מובן? ארצות הברית לא מעלה על דעתה את הרעיון שיאמר שה-natives, ואני פה במקרה הזה אני מדבר גם על ה-natives האמיתיים, כלומר על האינדיאנים, אבל גם על הקבוצה שיובאה כ-natives חדשים, שזה השחורים, ארצות הברית לא מעלה על דעתה שהם לא ישתתפו במשחק הדמוקרטי, שהם לא יהיו בני האומה. זה בדיוק מה שישראל כן עושה. ובמובנים האלה, פרויקט קולוניאלי, כלומר פרויקט שבו, שוב, אפשר להתווכח איתי על אם ישראל היא פרויקט קולוניאלי באמת, כי ישראל לא שלחה כסף הביתה, אין מדינת אם, יש המון ויכוחים, אני יכול להרחיב על זה אם אתם רוצים. כן, רוצים. אז ישראל זה קולוניאלי? בוא רגע נעשה דבר כזה, תראה, אני רוצה לשאול אותך שאלה כזאת, אתה אומר מלא דברים כל כך מעניינים, בוא רגע נסתכל על זה היסטורית. אז אתה הלכת אחורה ל-67, ואז הלכת אחורה ל-48, ואני מזמין אותך ללכת אחורה ל-1920 לדוגמה. ב-1920 היה בארץ 100,000 יהודים ו-900,000 ערבים. כן? היה עד אז בערך 90% ערבים, 10% יהודים. ואז מ-1920 נגד עד 1935 היו עליות חזקות מאוד לישראל, והיהודים הפכו מ-100,000 ל-450,000 תוך איזה 15-20 שנה, והערבים הפכו מ-900,000 למיליון. אז ב-1936 היה מיליון ערבים על 450,000 יהודים.
והערבים כל הזמן אמרו אותו דבר, מההתחלה אמרו, קודם כל הם קיבלו את היהודים, עזרו ליהודים, חיו ביחד, סבתא שלי שהיא בת 98 וחצי, אני מדבר לך, אני מכליל, בת 98 וחצי היא חיה, אתה יכול לבוא לדבר איתה עכשיו, היא תגיד לך, אנחנו חיינו ב-1926 ו-30 ו-35, חיינו עם ערבים, והיא מדברת ערבית, והיא פולניה, והיא אומרת ערבים זה אנשים מדהימים, אין לה שום טענה לערבים, יש לה רק טענה ליהודים שבאו וקלקלו את הכל. אז אנחנו רואים שיש פה, אז מה איך קלקלו? אתה אומר, הפרויקט, האם יש פרויקט קולוניאליסטי ציוני או אין? עזוב אותי מילים אינטלקטואליות. עובדות בשטח, 100,000 יהודים, הפכו ל-450,000 יהודים, שהפכו ל7.5 מיליון יהודים היום, השתלטו דמוגרפית על הילידים המקומיים, הרגו אותם, שרפו אותם, שחטו אותם, גרשו אותם. לא רוצה לקרוא לזה בשם, אני קורא לזה התנהגות לא נאותה ולא יפה. עכשיו, ברור במקרה כזה שיש רק פתרון אחד, שאותו צד שהתנהג בצורה לא מורלית ולא יפה ולא נאותה, יתעשת, יתעורר, יכיר במה שהוא עשה, כי תכף ניכנס לאיך זה קרה, יש פה שטיפת מוח מאוד גדולה. אז הוא יכיר בזה שזה מה שעשה, יתנצל בפני הצד החלש שבו הוא פגע, ומיד יחזרו להיות כמו שהיה בעבר, יחיו ביחד, כמו שסבתא שלי חיה בשנות ה-30, נהדר, חברי, הכל היה נהדר, היסטורית זה מוכח. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר יפה שאני מעביר אליך את השרביט, איך זה קרה, אני מזהה את זה עכשיו, הרי אם מישהו נולד ב-1970, הנה אתה בטח בגילי בערך, בסביבות גיל 40-50, אז גם אמא שלי שהיא בת 76 כבר נולדה אחרי שכבר התחילו את השטיפת מוח, שבעצם מעלימים את כל זה. איך קוראים לילידים? מחבלים שלוחם חופש, לפי ההגדרה הבינלאומית של המשפט הבינלאומי, כל קבוצת אנשים שנכבשת על ידי קבוצה אחרת, ויש שם כבושה, יש לה את הזכות להילחם על החופש שלה. אז חלק מהשטיפת מוח לא, קוראים להם מחבלים. אז אם הם מחבלים, אז מאיפה הם באו? הם באו ממדינה רחוקה בשביל לחבל בנו הישראלים, כי זה היה שלנו תמיד. כל אחד שנולד בשנת 80 חושב שהיהודים פה מאז ומעולם, והערבים פתאום באו משום מקום, ומתחילים להתנכל לנו ולקחת לנו. זה אבסורד שהוא לא יתואר. עכשיו יותר מזה, באותה טכניקה משתמשים עכשיו, הרי זה ברור שהשביעי לאוקטובר זה עבודה פנימית. זה עבודה פנימית של מי שרוצה שתהיה מלחמה. עכשיו, הכי הגיוני זה שאותם משיחים יהודיים שרוצים לשחוט את הערבים, חייבים סיבה שהעם לא רק ייתן לגיטימציה לשחוט אותם, שהעם ילך וישחט אותם במו ידיו, כמו שקורה בעזה, ועכשיו בלבנון ובעוד מקומות. אז איך אתה עושה את זה? אתה עושה 7 באוקטובר. ואז כל השטופי מוח הופכים להיות עוד יותר שטופי מוח, ועושים מה שאתה אומר להם, והם ישמידו כל דבר שיגידו להם להשמיד. והנה זה מה שקורה עכשיו. מה דעתך על כל הסיפור הארוך הזה שפרסתי לפניך? אם תפתח את האמנה הפלסטינית, תמצא שכתוב שם בסעיף 6 או 7, אם אני לא טועה, שכל היהודים שחיו בארץ ישראל עד 1917, כלומר עד הצהרת בלפור, ועד תחילת המנדט הבריטי, הם זכאים להיות כאן, וכל מי שהיגר לכאן אחרי 1917 איננו זכאי להיות כאן. זה כתוב באמנה הפלסטינית. שונתה. תבדוק. למה השינוי? אז רגע, מה השינוי? השינוי שכל אחד נמצא על השטח, הוא זכאי להמשיך להיות. אפילו עולים חדשים, אפילו כל יהודי יכול לעלות לארץ הזאת, גם היום. כל יהודי יכול לעלות, זה כתוב באמנה הפלסטינית? כן, עכשיו. חוק השבות כתוב, רגע, אז בוא, לא משנה, בוא תחזור לנקודה שלך. נבדוק אחרי השידור. הנקודה היא שהפלסטינים, באמנה שלהם, אנחנו מדברים בשנות ה-60, בשנות ה-70, באמנה של איך הם מדמיינים את העתיד פה, אומרים בצורה ברורה, אנחנו לא מתנגדים לקיום של יהודים כאן. מה שאנחנו מתנגדים לו, זה קיום של יהודים כובשים. עכשיו, הניסוח הזה שאומר אבנר למשל, אני בן של פליטים שהגיעו לכאן בשנות ה-50, אני לא זכאי להיות כאן, כי אני חלק מהכיבוש הציוני. הניסוח הזה הוא ניסוח שהוא היום כבר נראה לי לא לגיטימי. הוא לא לגיטימי מכיוון שהיהודים לאורך זמן, למרות שהם בהחלט פרויקט קולוניאלי, ואגב, הוא פרויקט, שאלת קודם, האם זה פרויקט קולוניאלי? התשובה שלי היא שזה פרויקט קולוניאלי מיוחד.
אגב, כל פרויקט קולוניאלי הוא מיוחד, כלומר, יש פה המון סוגים של פרויקטים קולוניאליים, וכל אחד שונה אחד מהשני. הוא מיוחד במובנים מסוימים לטובה מוסרית, ובמובנים אחרים לרעה מוסרית. כלומר, זה לא היה פרויקט שהמטרה שלו הייתה להגיע לכאן כדי לנצל את האוכלוסייה המקומית ולשלוח כסף הביתה. במובן הזה, הפרויקט הקולוניאלי הציוני הוא לא נורא כמו הספרדי או האנגלי או הבלגי או הגרמני, הוא לא נורא כמו הדברים האלה. מצד שני, הוא פרויקט קולוניאלי שבנוי על הנחות יסוד הפרדתיות של הפרדה, שמאפיינות את התרבות היהודית הרבה לפני הציונות, לאורך כל תקופת הגלות. היהדות בנתה את עצמה כדת שהיא דת לאומית, שהיא לא נועדה לכל בני האדם. ובהיותה בנויה כדת לאומית שלא שייכת ולא אמורה להפיץ את עצמה לכל בני האדם, הנחות היסוד שאנחנו לעצמנו, אנחנו לא רוצים להתערבב יותר מדי איתכם, ליוו אותה לאורך כל הגלות, זה לא המצאה של הציונות הדבר הזה. אבל מה קורה בציונות? הנחות היסוד ההפרדתיות האלה פוגשות כוח. אולי תן לתקן, בזמנו קלינטון ביקש מערפאת שישנה את האמנה, זה א', ב', עכשיו הקולוניאליזם האנגלי בהודו, נכון, הוא רצה את אוצרות מדינת הודו, אבל הקולוניאליזם הישראלי הוא לא רוצה לשלוח כסף למקור, הוא רוצה להוציא אותנו, לעקור אותנו מהאדמה, הוא רוצה לגרש, זה יותר קשה מהקולוניאל ההודי או הבלגי. הבלגים רצו אוצרות טבע, אבל הקולוניאליזם הציוני הוא רוצה להוציא אותנו מהאדמה, ממש זה רצח עם. ואני מסכים איתך, ואני חושב שצריך לשים לב שהרבה מאוד מהציונים, בעיקר מהצד השמאלי של המפה, מספרים את הסיפור שכיוון שאנחנו לא שולחים כסף למדינת האם, אנחנו לא קולוניאליסטים. זה קשקוש. זה קשקוש במובן זה שברוב הפרויקטים הקולוניאליים, בשלב זה או אחר, במהלך ההיסטוריה, הכובש נפרד ממדינת האם. זה קרה בקנדה, זה קרה באנגליה, זה קרה בפרו, זה קרה בארגנטינה, זה קרה בכל מקום. אף אחד מהמדינות האלה לא טוענת שהיא שלוחה של ספרד או של אנגליה. אז מה היא כן עושה? היא דואגת לעצמה, והיא דואגת להתיישב, מה שנקרא settler colonialism, קולוניאליזם התיישבותי, משמעותו שהמטרה היא לא לשלוח כסף הביתה, המטרה היא לכבוש את המקום. עכשיו, ברוב המקומות האלה התבצע טיהור אתני, ברוב המקומות האלה התבצע גירוש, התבצע השמדה, התבצע פרויקטים איומים ונוראים. כאן היה טיהור אתני, הייתה השמדה, היה בעיקר טיהור אתני, פחות השמדה, אבל בקנה מידה הרבה יותר קטן. הרבה יותר קטן מאשר כמעט כל פרויקט קולוניאלי אחר. ודווקא בגלל זה לא הצליח. זה חשוב, בגלל אם הישראל, הרי צריך לדעתי, היהודים צריכים לעצור, להגיד, ניסינו, נכשלנו, זו אותה קבוצה קטנה, אם אפשר לחשוף אותה, של ציונים, שבאמת שולטים במצב, ושוטפים את המוח לכל היהודים האשכנזים החילונים, לא רק אשכנזים, בכלל יהודים חילונים ישראלים, לא מאמינים ביהדות, ובזה שזה המדינה שלנו, ואלוהים מבטיח לנו, אבל הם ילכו ויחרפו את נפשם, כדי להגן ולשחוט כמה שיותר ערבים שהמפקד הצבאי עכשיו באוגדה יגיד להם ללכת לחסל, וזה ייראה להם נורמלי לחלוטין. לא ייראה פה, וזה לא מעניין אותם אם זה קולוניאליזם או לא, הכניסו להם לראש, זה שלנו, ולוקחים לנו, וכדי שלא ייקחו לנו, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. אוקיי? לגמרי, אני מסכים לחלוטין. אז עכשיו נשאלת השאלה, אז בגלל שהוא נכשל, כן, אז מה שאני אומר, אז אם הקולוניאליזם הציוני היה מצליח, כמו שבאמריקה הוא הצליח כנגד האינדיאנים, מה הכוונה? אז היו צריכים, אם היהודים היו מצליחים להרוג 90% מהערבים, כן? עוד ב-48, אז אפשר היה להגיד שעוד היה סיכוי לקולוניאליזם היהודי בישראל.
אבל אז הוא אני- נכשל, הם לא, כי אולי בגלל שהיהודים כאלה רחמנים וכאלה טובים, לא, הם לא לא, הצליחו לא להרוג בגלל מספיק ערבים, ועכשיו לא בגלל הבעיה, זה. זהו, זה לא יצליח, יש יותר ערבים פה אפילו, תראה את התוצאה. אמריקה כאילו כבשה את האינדיאנים, והיום ב-2024 יש יותר אינדיאנים מאשר אמריקאים. זה המצב פה, אז זה נכשל. אז בוא הסיבה נודה בזה. לכישלון, שנייה, אני חושב שהסיבה לכישלון היא לא רחמנות. הסיבה לכישלון, אוי ברור, הסיבה- סתם זרקתי לך את זה. כן, מה הסיבה? הסיבה לכישלון היא הכיבוש. זאת אומרת, אני מאמין, אני מסביר את זה במאמר יותר בהרחבה, ואתם מוזמנים לקרוא, אני מאמין שאם ישראל לא הייתה כובשת את הגדה ואת עזה ב-1967, יש סיכוי גדול מאוד שבמהלך תקופה ארוכה, זה לא היה קורה מיד, הקולוניאליזם הישראלי היה עובר תהליך די דומה לקולוניאליזמים אחרים. כלומר, הזהות האתנית, התרבותית, הלא דתית והלא משיחית, שרלוונטית לרוב היהודים בישראל, הזהות הזאת הייתה מתגברת על הזהויות האחרות. מה שקרה הוא שאותה זהות אתנית וכולי לא הפסיקה להחזיק את הרעיון שיהודים אמורים לשלוט בכל השטח שבין הים לבין הירדן. ותראה איזה אבסורד זה, כי רוב היהודים, תשאל ברחוב, תגיד ליהודים מה דעתכם על זה, יהודים חילוניים, מה דעתכם על הרעיון שהיהודים צריכים לשלוט בכל המדינה וגם אפילו עד הפרט והחידקל, יגידו לך, קשקוש מוחלט. אבל לא. הם חיים ומשרתים את הדבר הזה כל יום מהחיים שלהם, גם בכסף, גם בעבודה וגם בלחימה והרג. זה פשוט לא, שטיפת מוח גאונית. אבל כדאי, מיכאל, כדאי שתחבור לעם ישראל, אתה כבר, נראה לי שהתנתקת פה במידה רבה. אני מלמד, אמרתי, הרבה במכינות קדם צבאיות, ובכל מכינה קדם צבאית, יש לי, כשאני מלמד, יש ברקע מאחוריי, אין ציורים יפים כמו פה, אלא יש מפה של המדינה. אתה חושב באחת מהמפות האלה מופיע הקו הירוק? ברור שלא. הציבור היהודי שכח לחלוטין את הרעיון של מדינה עם רוב יהודי. הציבור היהודי בישראל ברובו, היום אני חושב מדבר שטויות, הוא מדבר על דמוקרטיה, שבה מיעוט יהודי שולט על רוב ערבי, והם באמת מאמינים בזה. למה? כי משרד החינוך ורשויות המדינה השונות מפיצות את הרעיון הזה, במקום לבוא ולהגיד, רגע, תשאל את התלמיד הממוצע בישראל, איפה עובר הקו הירוק? הוא לא לגמרי יודע. אז אתה מסכים איתי, אז למה אתה אומר שעברתי צד? שכאילו אני כבר לא בצד של היהודים או משהו כזה, מה התכוונת? כי אני אומר שאם אתה חושב שהיהודי הממוצע, הנחת היסוד שלו היא שבסופו של דבר הם יהיו שם, אנחנו פה, ויהיה כאן גדר, זה לא נכון. זה כבר לא נכון, זה היה נכון. לא אמרתי את זה בכלל, אבל לא משנה. כן, ווליד, מה אתה רוצה להגיד? לא הבנתי, אני מתנצל. דנור, לא, אין בעיה. הציונות נולדה, היהודים אז באירופה חיפשו תשובה לשאלה היהודית, הם חיפשו מקום בטוח ליהודים בכל העולם, הם מאז לפני 120 שנה, 200 שנה חיפשו מקום, והם בחרו בארץ, הם בחרו בין ארגנטינה לבין אוגנדה, בחרו בארץ, ועכשיו התברר שהמקום הכי מסוכן בארץ, בעולם ליהודים, הוא מדינת ישראל, לא אירופה ולא ארצות הברית. דבר שני, עכשיו, בכדי להבטיח ליהודים שהם לא צריכים להיות בעליונות, צריך להקים דסטור, constitution, וצריך להקים מוסדות. המוסדות, ה-constitution וה-institution יבטיחו את זה ערובה ליהודים שלא יקרה להם שום דבר רע. דווקא היהודים בתקופת האסלאם, בתקופה של הערבים, גם בספרד, גם במזרח התיכון, חיו בתקופה הכי טובה בעולם, יותר טוב מרוסיה, יותר טוב מאירופה, יותר טוב אפילו מארצות הברית, מאנגליה. מה אתה אומר על זה? פה יש לנו מחלוקת קטנה, לא כל כך גדולה. למה היא קטנה? כי אני מסכים איתך לחלוטין שיהודים וערבים מחויבים להקים מוסדות משותפים. מה שאני חלוק עליך זה הנחת היסוד שהמדינה האחת הזאת תהיה מדינה שהערבים ישלטו בה, הערבים הם רוב. וכיוון שגם אתה וגם אני מדברים על דמוקרטיה, אנחנו מדברים על מדינה
שברגע שאנחנו מדברים על מדינה אחת שהיא כאילו ניטרלית, שאין בה פלסטינים ואין בה יהודים, אלא יש בה איזה מין one woman, one vote, וזהו, רק מין משהו דומה נגיד למתווה האמריקאי. ברגע שמדברים על הדבר הזה, אין שום ביטוי לאומי משמעותי, לא ליהודים ולא לערבים. אני טוען שהדבר הזה הוא מאוד מאוד מסוכן ומאוד מאוד בעייתי, ומה שאני חושב שצריך להתרחש הוא להכיר בכך שבין הים לבין הירדן יש זכות לאומית לשני העמים, וזכות הלאומית לשני העמים תתבטא במוסדות לאומיים. לא שלא יהיו מוסדות לאומיים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהכנסת, שהיום המוסד הריבוני הלאומי של היהודים, עם נוכחות ערבית קטנה, הכנסת הזאת תצטרך להעביר חלק ניכר מהכוח שלה לפרלמנט אחר, לפרלמנט משותף, לפרלמנט שיש בו גם פלסטינים וגם יהודים. באותו מהלך, באותו זמן, שוב זה לוקח הרבה, זה לא מהפכה של יום אחד, זה מהלך שלוקח זמן, שיהיו לו מתנגדים, שיהיו טרוריסטים, שינסו לחבל בו, זה לא, אני לא מדמיין פה איזה משהו, פרחים ושושנים, ממש לא. אז באותו מהלך שאתה מעביר כוח מהכנסת למעלה, אני חושב שצריך להעביר גם כוח מהכנסת למטה. למה למטה? כי למטה לרשויות המקומיות. כי ברשויות המקומיות, ברובן, יש הפרדה. ברשויות המקומיות, אנשים מבטאים את החיים הנורמליים. אני לא מתאים לי לחיות ברמאללה, וגם לא ברהט. לא מתאים לי. לא כי אני גזען, ולא כי אני שונא ערבים, ממש לא פשוט, סדרות עיר טובה לי. אם המון ערבים ירצו לחיות בסדרות, זה בסדר גמור שיבואו לכאן, ואנחנו נשתלב ביחד, אבל להגיד שהחיים הם לגמרי משותפים, זה כנראה שלא. ולכן אני אומר, בוא נסתכל על זה ככה. אם הריבון היום, שהוא ריבון יהודי, מכיר בזה שהריבונות שלו שווה אפרטהייד, הריבונות שלו שווה משטר שאיננו שוויוני ואיננו דמוקרטי בהגדרה, ודאי מאז הכיבוש, אבל ניסיתי להסביר למה גם לפני הכיבוש, אגב אני עוד חייב לכם עוד הסבר נוסף, למה גם אז לא, אבל עוד רגע נחזור לזה. אם הריבון יעשה את הדבר הזה, כלומר היהודים יבינו שהשליטה שלהם בשטח מובילה אותם למרחץ דמים, מובילה אותם למה שאתה תיארת נכון, ווליד, ישראל היא המקום המסוכן ביותר ליהודים על פני האדמה, אסור שזה יהיה הדבר הזה. כשהיא תבין את זה, היא תעביר כוח כלפי מעלה לישות משותפת, והיא תעביר כוח למטה, והתוצאה תהיה משטר הרבה יותר מפוזר, משטר הרבה יותר, איזה היגיון יש בעולם ששר החינוך יחליט מה שילמדו הילדים שלי? אני לא צריך שר חינוך. שהרשות המקומית שאני שולט בה, שאני חלק ממנה, שאני משפיע עליה, שהרשות המקומית תקבע מה לומדים בבית הספר, יותר מזה, שגם שהיא לא תקבע, שההורים יקבעו. בתי הספר צריכים להיות... זה יותר מזה, שהילד יקבע. הלוואי, דמוקרטיה. זה החינוך הפתוח, בתי ספר, איך זה נקרא, דמוקרטי, ובית ספר אנתרופוסופי. אגב, ביחד. אם מדברים על חינוך, אני מאוד מאמין בחינוך משותף, במשולש הזה של מורה, הורה, תלמיד, או יותר נכון, תלמיד, מורה, הורה, ככה רוצים להיות, אני מאוד מאמין בכיוון הזה, ולכן אני רוצה להחליש את הכנסת, זאת מטרתי, להחליש את הכנסת כמה שיותר, להעביר לשלושה מוסדות משותפים, פרלמנט משותף, בית משפט משותף, בנק משותף. חייב להיות. שלושת המוסדות האלה, יש עוד אחרים, ובמקביל להעביר כוח כלפי מטה. מה נוצר כאן? נוצר כאן קונפדרציה. נוצר כאן מבנה שבו יש משמעות ללאום, יש משמעות חוקית, יש משמעות בפוליטיקה ללאום, אבל המשמעות ללאום היא לא, זה לא definite, זה לא לגמרי, זה לא כל הכוח נמצא. במובן הזה, לעניות דעתי, הוויכוח שיש ביני לבינך, ווליד, או ביני לבינך, מיכאל, לגבי one state או קונפדרציה,
הוא בעצם ויכוח סמנטי, הוא לא ויכוח אמיתי. אין בינינו ויכוח. מבחינתי אין בינינו שום ויכוח, תראה אני שותק כי אני מסכים עם כל מילה שאתה אומר מתחילת הרעיון. אז אין שום ויכוח, אבל נראה לי שאתה רוצה להצטייר בפני הצופים, לא להיות פוליטיקלי קורקט, שזה מה זה מצחיק, אתה מדבר על הדבר הכי רגיש והכי שנוי במחלוקת והכי קיצוני, ואתה מנסה להיות פוליטיקלי קורקט. אז בהצלחה. אין לי, בעברי אין לי שום הצלחה עם פוליטיקלי קורקט, כבר צלבו אותי מכאן ומכאן, לא דורק. יופי. בגלל זה אתה פה בכלל איתנו מדבר. אז רגע, בוא רגע נתקדם, אז מה הוויכוח, אין ויכוח וזה, ומה רצית להגיד הלאה, כן? אוקיי, אני כן רוצה רגע לחזור לשאלה מדוע מדינת ישראל הצעירה, זאת שבין 48 ל-67, היא מדינה לא יהודית ולא דמוקרטית. סיבה אחת אמרתי, כיבוש, קולוניאליזם, משטר צבאי וכו', את זה הבנו. יש סיבה שנייה שהיא לא פחות חשובה, ופה לווליד ולי יש ויכוח. הסיבה השנייה היא הדת היהודית. הדת היהודית מרגע הקמתה, כלומר מהיום, שוב אפשר להתווכח מתי הוקמה הדת היהודית, אבל אני לפחות מלמד את תלמידיי שהדת היהודית נולדה כשנחרב בית המקדש, השני. כלומר, הדת היהודית היא דת גלותית, היא דת שנולדה בתנאים שבהם היהודים נטשו את הדתיות שקדמה להם, שהייתה בנויה על קורבנות. הדת היהודית היא שנייה, משפט אחד. רגע וליד, תן לו רגע, נו. ויצרו דת חדשה שבנויה על מבנה אתני סגור. זאת אומרת, דת שהיא דת משפחתית, דת שהיא דת שבטית, דת שלא נועדה לכל בני האדם. בדיוק באותו זמן שהם עשו את זה, הנוצרים יצרו דת אחרת, שהייתה בנויה על הרבה מאוד דברים משותפים, הרבה מאוד דברים דומים בדבר הזה, אבל היה הבדל עצום בין שתי הדתות האלה, וזה ההבדל שהנוצרים רצו שכולם יחזיקו ברעיון הזה, והיהודים לא רצו. המוסלמים אחר כך, שוב, דת חדשה לגמרי, אבל דומה ליהדות בהרבה מאוד מובנים, מאוד מונותאיסטית כמו שהיהדות, הנצרות אולי קצת פחות מונותאיסטית, אבל כמו הנצרות, האסלאם באה ואמרה, אני דת שנועדה לכל בני האדם. יהודים מעולם, מאז שנחרב הבית ועד 2024, אינם טוענים שהדת שלהם נועדה לכל בני האדם. אז מה הקטע? אז מה הפואנטה? הפואנטה היא שזו דת שיש לה איזשהו מכלול של אמונות ופרקטיקות, דברים שצריך לעשות ודברים שצריך להאמין בהם, שבניגוד לנצרות שגם היא אמונות ופרקטיקות, ובניגוד לאסלאם שגם הוא אמונות ופרקטיקות, טוענת שהאמונות והפרקטיקות האלה נועדו לקבוצה מאוד... הבנתי, אבל אמרת 48 עד 67, ואז פתאום הלכת לי לכל הסיפור הזה, איך זה מתקשר, מה הקשר לשנת 50? אז הנה הקשר. הקשר הוא שהדת היהודית מעולם לא הייתה דת במובנים המוסלמים והנוצריים. היא לא הייתה. ולכן כשווליד אומר לי, והוא אומר לי את זה שוב ושוב בשיחות בינינו, שבמדינה העתידית יש מקום לדת היהודית ולאסלאם ולנצרות, כלומר יש נוצרים ומוסלמים, לא משנה אם אתה יהודי, מוסלמי או נוצרי, העיקר שאתה חלק העיקר שאתה ישראטיני, אתה חלק מהמדינה הישראלית פלסטינית, הוא טועה. אתה טועה לדעתי, אתה טועה לדעתי טעות גדולה, כי אתה לא מבין את היהדות. היהדות מעולם לא הייתה דת כזו. אבל לא הבנתי מה אמרת, שנייה, לפני שאתה מגיב, לא הבנתי מה אמרת. האם אמרת שבגלל העניין הזה עם היהדות, שהיא בניגוד לאסלאם ולנצרות, שהן רוצות לפרסם את עצמם, ושכל אחד רק יצטרף, היהדות כמו הדרוזים, לא רוצים, אתה נולדת יהודי, אם אתה לא יהודי, אתה לא יכול להיות יהודי. סבבה, עכשיו מה הבעיה שיהיה פה מדינה, ישראסטין, שיהיה בה גם מוסלמים וגם נוצרים וגם יהודים, נגיד שהמוסלמי במדינה הדמוקרטית החדשה, המוסלמי יגיד, אני רוצה להתגייר, אוקיי? אז אם אנחנו באמת חושבים על זה, הוא יכול להתגייר, אז היהודי יגיד לו, אם תעשה את זה ואת זה ואת זה, ותעבור מבחנים ברבנות וזה, תוכל להיות יהודי. הוא יבוא, אחר כך המוסלמי הזה יבוא לדרוזי, שגר באותה מדינה ישראסטין החדשה, ויגיד, אני רוצה להיות דרוזי. יגידו לו, לא, אתה לא יכול להיות דרוזי. סורי, אנחנו יותר קיצוניים מהיהודים. מי שלא דרוזי לא יהיה דרוזי. אפילו יהודי לא יכול להיות דרוזי. אבל אין עם זה בעיה, אז הוא יחיה פה, המוסלמי, מצוברח, שהוא לא יכול להיות דרוזי, והוא יהיה לו קשה להפוך להיות יהודי, והוא נאלץ להמשיך להיות מוסלמי,
אוי אוי אוי, אבל זה עדיין דמוקרטי, מה הבעיה? הבנתי את השאלה, הנה התשובה. המשמעות של כל הסיפור ההיסטורי הארוך הזה שסיפרתי, היא שבין 48 ל-49 למעשה, לבין 67, היה כאן ניסיון לבוא ולהגיד, אנחנו עושים מדינה, שוב, בהגדרה של בן גוריון, מדינה יהודית. אבל צריך להודות שאין דבר כזה לאומיות יהודית שאין בה תכנים דתיים. אין דבר כזה ולא יכול להיות דבר כזה. עכשיו, חבריי החילונים, ויש לי רבים... רגע, תמשיך. חבריי החילונים מאוד אוהבים את הרעיון של להגיד שהיהדות היא לא רק דת. ודאי שהיא לא רק דת. ודאי שהיהדות מלאה בתכנים לאומיים, שבטיים, מוסריים, רעיוניים שהם לא דתיים במובן הפולחני של המילה או בכל מובן אחר של המילה דת. ודאי שלא. אבל היהדות גם לא יכולה להתנתק מהדת. זאת אומרת, בגלל שהדת היהודית מלכתחילה הגדיר את עצמה במובנים לאומיים, התוצאה היא שהלאומיות היהודית איננה יכולה להגדיר את עצמה, אלא במובנים שיש בהם תכנים דתיים. אין אפשרות אמיתית לייצר לאומיות יהודית שאין בה תכנים דתיים מלכתחילה. ואני טוען, ופה התשובה לשאלתך, שדת איננה קריטריון סביר בדמוקרטיה. אי אפשר. תחשבו לרגע, הדוגמה שאני אוהב... אז זה לא יהיה מדינה יהודית. אתה אומר, הפתרון הוא לא מדינה יהודית. אי אפשר לקרוא לה מדינה יהודית. גם אם היא תהיה דמוקרטית, היא לא יכולה להיקרא מדינה יהודית. בדיוק. יפה. עכשיו תראה את האבסורד. אם תבוא, תגיד את זה לכל הישראלים היום, רוב הישראלים יגידו לך, מי צריך מדינה יהודית? נכון שאני יהודי, קצת שומר מסורת, אתה יודע, עושה סדר פסח, אולי הולך אולי צם ביום כיפור, אבל אני לא ממש דתי, ואני שונא דתיים, ואני שונא את זה שאני לא יכול לנסוע בשבת, ואני שונא, אז אני לא רוצה מדינה יהודית. בכיף, אני בשתי ידיים מקבל את זה שלא תהיה פה מדינה יהודית, ואני בתור הרוב נראה לי בישראל, אז תראה איזה אבסורד. אתה קולט את האבסורד? עוד פעם, זו אותה טעות מקודם שעלינו התווכחנו קודם, אתה לא חי בעמך. העם היהודי הוא עם שהתכנים הדתיים הם חלק בלתי נפרד ממה שהוא עושה. תשאל אותי, זה נהדר. אני בעד זה. אני אוהב את זה. אני חושב, זה דיון אחר לגמרי, לא נעשה אותו היום, אני מניח. יש בזה יתרונות מוסריים, רעיוניים, עצומים, שאין בנצרות ובאסלאם, ותחשבו על מיסיונריות. רגע. אבל זה אנחנו לא נדבר היום. מה שאני אומר פה הוא דבר פשוט. כיוון שאי אפשר לנתק, האופן היחידי שבו יהודים מדברים על לאומיות, מייצרים לאומיות, היא לאומיות מלאה בתכנים דתיים. והאופן שבו היהודים מדברים על דתיות, על דת, זה דת שהיא מלאה בתכנים לאומיים, זה עובד בשני הצדדים. זאת אומרת, יהדות היא לא דת והיא לא לאום, היא דת לאום. כלומר, האופן היחידי שהוא לאום היא באופן הדתי, והאופן היחידי שהיא דת היא האופן הלאומי. כיוון שאלה הם פני הדברים, לומר על עצמך שאתה מדינה יהודית ודמוקרטית, משמעו שהתכנים הדתיים ישתלבו בתוך הדבר הזה. ולכן לטענתי גם במתווה שבו נגיד מחר בבוקר, נגיד שרבין הצליח, אוקיי? אני חושב שזו לא היה אופציה, אני חושב שזה לא היה רציני מה שהוא עשה, אני חושב שהוא היה פעל, יש לי המון ביקורת על צורת המחשבה של רבין ומה שהוא ניסה לקדם. נניח שרבין היה מצליח, ומחר בבוקר באמת הייתה מדינה פלסטינית. כלומר, היינו חוזרים למתווה דמוקרטי, שבו מדינת ישראל שולטת על אוכלוסייה של 80% יהודים ו20% ערבים. האם אפשר היה לומר אז שזו מדינה יהודית ודמוקרטית? שוב, אני עונה, לא. מדוע לא? א', בגלל שזה תוצר של פרויקט קולוניאלי, ואתה לא יכול בפרויקט קולוניאלי לבוא לילידים ולהגיד להם, אתם לא נחשבים, א', וב', מכיוון שהמילה יהודית מלאה בתכנים דתיים. ולא מספיק לי שתבוא ותגיד לי, אני לא רוצה מדינה יהודית, אני רוצה מדינה ישראלית. כי גם המונח ישראל מלא בתכנים דתיים, ואני חושב שבעניין הזה, התפיסה שניסתה לתאר את הישראלי הממוצע, היא פשוט לא נכונה. אוקיי, רגע, אז שנייה, אז בהקשר לדברים, אני לא רוצה לסתור אותו, אני רוצה להמשיך להבהיר את הדברים שלך.
אז האם אתה, שמעתי מה לא, אתה אומר גם במדינה יהודית, בלי, עם התנתקות, עם רבין היה מצליח, הייתה פה מדינה בישראל עם 20% ערבים, והם לא שווים ולא יהודים, זו מדינה יהודית שבה ווליד חי, אז איך זה יכול להיות מדינה דמוקרטית שחיים בה הרבה אנשים שהם לא יהודים? הבנתי. אז מה כן? אז תגיד לי איך כן, תגיד לי דבר כזה, אני לא אכפת לי שתגיד לפני זה שזו תשובה תיאורטית, שתיאורטית, כדי שיוכלו להגיד שזה מדינה דמוקרטית, צריך שיקרה זה וזה, מה שיקרה כדי שזה כן יהיה דמוקרטי. אז אני חושב שכבר עניתי על זה, אבל אני אנסה אולי לסכם את מה שכבר עניתי. כן. תראה, אני אגיד את זה ככה אולי, לצערי הרב, אתה מיכאל ואתה ווליד ואני אבנר לא יושבים בחדר המשא ומתן בין הישראלים והפלסטינים, לצערי הרב. אנחנו לא יושבים שם, קודם כל כי אין משא ומתן כזה, וגם כשיהיה אנחנו לא נשב שם, כנראה, נכון? לצערי הרב. ולכן, לענות לך ולהגיד מהו הפתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני, לי זה נראה קצת לא רציני. זה נראה לי קצת לא רציני, כי אני, כפי שאמרתי קודם, חושב שבין יש 4 פתרונות עיקריים אפשריים, מדינה אחת, פדרציה, קונפדרציה ושתי מדינות. על כל אחד מהפתרונות האלה אפשר לדבר הרבה מאוד. מדינה אחת, פדרציה, קונפדרציה ושתי מדינות. אני חושב שבמובן עמוק למדי, עצם ניסיון להחליט, בואו נסכם כאן מה הפתרון שאנחנו מאמינים בו, האם זה 1, 2, 3 או 4, אני חושב שזה קצת בדיחה. למה זה בדיחה? כי אני חושב שהכותרת צריכה להיות לחוד וגם ביחד. כלומר, בכל פתרון אפשרי, כל פתרון אפשרי, שמוותר על הזהות הלאומית היהודית דתית, הוא פתרון לא רציני. למרות מה שאתה חושב על הציבור הישראלי, שאני חושב שאתה טועה בו. כל פתרון חייב להתחשב בכך שאנחנו מדברים על פתרון שבו יש זכות לאומית ללאום נורא משונה, הלאום היחידי בעולם, שמגדיר את עצמו כהגדרה שהיא גם דתית וגם לאומית בצורה הזאת. יש הרבה לאומים שיש בהם דתות מעורבות. הוא גם מגדיר את עצמו כעם הנבחר וכאור לגויים, בניגוד לשאר. נכון, וצריך לקחת את זה בחשבון. עכשיו, שוב, זה בעיה, זה קשה, יש לי המון מה להגיד על זה, כתבתי על זה, פרסמתי, לא צריך לשכנע אותי שהעם היהודי הוא לא העם הנבחר. אני רק אומר, זה שם, זה נתון, וזה חלק מהאופן שבו כרגע מתנהל השיח. אני חושב שהמון דברים צריך לשנות בשיח, אני חושב שמי שמדבר על one state, ואיננו לוקח בחשבון שה-one state הזה צריך לכלול הגדרה לאומית נפרדת, לאו דווקא נפרדת בגיאוגרפיה אגב. כן, ברור. בוא נעביר את רשות הדיבור לפלסטיני הגוי, היחיד, בשיחה הזאת. רגע, סוף הנחות. משפט. לא נחות, הלא יהודי, מסכן לא יהודי, נולד במקום הלא נכון, מה לעשות, נו? כן, אתה רוצה לפני שמעבירים את הרשות הדיבור לפלסטיני הגוי להגיד משהו? אתה יהודי נעלה, אור לגויים והנבחר, קדימה, תגיד, אנחנו מקשיבים. מה שמת עליי פה, מיכאל? לא סיכמנו שלשם אנחנו הולכים. אז מה רצית להגיד? לפני שאנחנו מעבירים את הרשות לווליד הגוי. רציתי להגיד שבכל פתרון אפשרי צריך לקחת בחשבון את הנפרדות, ובכל פתרון אפשרי צריך לקחת בחשבון את הביחד. אני חושב שגם במתווה אוסלו, וגם ביוזמת ג'נבה וכל זה, בכל היוזמות האלה, אנשים הבינו את זה. זאת אומרת, מי שכתב את ההסכמים האלה, הבין שיהיה פה מרחב משותף, הבין שיהיה פה שיתוף פעולה. תחשבו אפילו על דבר נורא פשוט. נגיד שאוסלו היה עובד, אוקיי? הייתה מדינה פלסטינית. המדינה הפלסטינית הייתה בגדה ובעזה. כלומר, יש 2 נקודות לפחות, בתרקומיה ובמחסום ארז, שבה יש ערבוב בין יהודים וערבים. צריכים להחליט איך עובדים ביחד, צריך ליישם איזושהי עבודה משותפת. תוכנית החלוקה של 1947 זה אפילו יותר מסובך, כי שם זה לא זאת אומרת, שם יש מגע בין הגדה לבין הרצועה, יש מגע, יש מין, בתוכנית החלוקה יש מין נקודה כזאת שבה הן מצטלבות, כאילו שתי המדינות מצטלבות בנקודה. מה זה אומר?
זה אומר שהחיים כאן הם חיים משותפים, זה אומר שיש פה המון עבודה משותפת, ולכן אני חושב, הבעיה של אוסלו, למשפט אחרון, הבעיה של אוסלו, לעניות דעתי, זה לא מה שכתוב בהסכמים, אלא זה מה שזה ניסה לשכנע את הציבור. זה ניסה לשכנע את הציבור שאפשר לחיות לחוד. ובמובן הזה אוסלו לדעתי היה אסון, היה ממש אסון, כי הוא ניסה לשכנע את הציבור שרק על ידי הפרדה נוכל לחיות כאן, ושזה אפשרי. אני טוען שרק על ידי חיבור אפשר לחיות כאן, ושהפרדה היא גם לא אפשרית. לא אפשרית ולא רצויה. כן. אני חושב, היהדות היא דת משה. משה קיבל את הדת מאלוהים לפני חורבן הבית השני, זה א'. עכשיו, לגבי תוכנית החלוקה... יש לנו ויכוח על זה, כמו שהבנת כבר. בסדר. עכשיו, אחרי תוכנית החלוקה באה ועדת ביל והמליצה על מדינה אחת ב-1939, תוכנית פיל. לא, אתה מבלבל, זה היה הספר הלבן, פיל זה ב-36. נכון, הספר הלבן, נכון, אתה צודק. עכשיו, אני חושב, מה שצריך לעשות ולהפסיק את הרצח, צריך להגיע להסדר פוליטי ופיוס היסטורי, אחרת מעגל הדמים ימשיך עוד 200-300 שנה. וזהו, אז הגיע הזמן שנפסיק את הרצח משני הצדדים. אף צד הוא לא צדיק, היהודים רצחו והצד הפלסטיני רצח, צריך ממש להגיע לפיוס לאומי וזהו, מספיק רצח ויש דוגמאות של בלגיה, של קנדה, של סוויסרלנד, ואנחנו יכולים, אפילו הייתה ירדן, אתה אמרת אני לא רוצה שהצד אחד יתגבר על הצד השני. הדוגמה של ירדן, הירדנים היו הגונים גם בפרלמנט בין הפלסטינים לבין הירדנים במקור, אז אפשר להמציא ולייצר פתרונות יצירתיים, אין ברירה אלא לחיות ביחד, אין לנו ברירה אלא לחיות ביחד. דוגמה נהדרת, ירדן זו דוגמה נהדרת, תודה. כן. ואני רק רוצה להגיד על בסיס מה שאתה אומר, אבנר, אני אומר, לפי כל מה ששמעתי, שצריך מדינה דמוקרטית לא יהודית. היהודים צריכים לזנוח את הרעיון הזה שהם נעלים וטובים, שחייבים מדינה יהודית. לא חייבים מדינה יהודית, או שהיהדות תשתנה להיות כמו האסלאם והנצרות, וזה שהיא לא נבדלת ולא מרשה לאף אחד להצטרף, וזה, לי לא משנה מה זה יהיה. זה לא אמרתי ואני לא חושב ככה. אני אמרתי, הרי אמרתי לך שאני אומר, אמרתי לך אני נותן סיכום שלי אישי לא קשור אליך, שאתה יכול לא להסכים איתו בכלל. אני כחוקר וכפילוסוף שכל מה שאני עושה מהבוקר ועד הלילה זה לחשוב על ההגות היהודית ועל מה זה יהדות ועל מה זה זהות, חושב שהאופציה שאתה מתאר כאן, קודם כל היא בכלל, שוב, אני שוב חוזר על הנוסחה הזאת, זה לא אפשרי וזה גם לא רצוי. זאת אומרת, הדבר הזה שאני חושב שהוא בעייתי מבחינה דתית. אני גם לא מנסה לשכנע אותך לשנות את דעתך. אז אוקיי, וליד, מה דעתך? יכול להיות, אבל כשאתה אומר מדינה שאיננה יהודית, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל אני רוצה תוספת קטנה על הדבר הזה. כן. תוספת קטנה היא מדינה דמוקרטית שהיא ביתו הלאומי של העם היהודי וביתו הלאומי של העם הפלסטיני. מעולה. מעולה. אם אתה מכליל גם את הפלסטיני בזה, אני איתך 1000%. לא רק שאני מכליל, אלא אני רוצה לומר שכמו שווליד אמר קודם, שכשהיהודים ניסו לייצר כאן בית לאומי לעצמם, התוצאה הייתה שהם ייצרו את הסכנה הגדולה ביותר ליהודים אי פעם. זה הפך להיות פרויקט אנטישמי, פרויקט אנטי-יהודי, שפוגע ביהודים. והאופן היחידי שישראל יכולה להיות ביתו הלאומי של העם היהודי, זה שהיא תכיר בכך שהיא כבר לא ישראל, אלא היא משהו אחר, ישראטין, אם תרצו, לא מדינה שכל ההגדרות שלה וכל השמות שלה והלאום, וההמנון שלה והדגל וכולי מדברים ביהודית, אלא רק אם היא תהיה ביתו של העם הפלסטיני, היא יכולה להיות גם ביתו של העם היהודי. ועוד ככה הערה משעשעת בעניין הזה,
אמר לי פעם פלסטיני שאני לא יודע אפילו מה שמו, אמרתי לו, רגע, אבל איך נקרא לדבר הזה? מה, אתה רוצה כמו קדאפי, שנקרא לזה ישראטין? אז הוא אמר, לא. הולילנד, נגיד, כמו הולנד. הולילנד זה כבר להניח שאנחנו מדברים בשפה דתית, אנחנו לא רוצים דבר הזה. הוא הציע הצעה נורא מעניינת, הוא אמר, נקרא לה פלאפל. פלסטין. מעולה, אני בעד. פלסטין, ישראל, פלאפל. מדהים. כן, ווליד, במשפט הסיום לך המיעוט. משפט הסיום, כן. לגבי ביחד ולחוד, זה פשוט מאוד. לשמור על זכויות אינדיבידואליות ולשמור על זכויות הקולקטיב. זה ביחד ולחוד. ולשמור לכל דת, לשמור על חופש דתי לכל קבוצה. כמו הסגנון של המילה, של הטורקים, היה מילה של הטורקים, היה לכל קבוצה דתית את החוקים שלה, את השריעה שלה, וזהו, כל אחד ביחד, וזה ביחד ולחוד, וגם לשמור על זכויות אינדיבידואליות, זכויות קולקטיביות, זהו. נהדר, אז אם כן, דוקטור אבנר דינור והעורך דין ווליד אבו-טיייה, היה פשוט תענוג לשוחח איתכם, ועל כך אני רוצה לומר לכם, תודה רבה. תודה לכם, זה נפלא.